אדם צריך לדעת שכל מה שהקדוש ברוך הוא מוביל ולוקח אותו בחיים ומוביל אותו בחיים בכל עניין, בכל דבר, זה הכל כמה שיהיה לו יותר ביטחון בקדוש ברוך הוא, ויהיה לו ביטחון עצום בכל הדרכים של הקדוש ברוך הוא. אין אמונה ואין עוול צדיק וישר השם, בכל דבר שאדם עושה אמונה חזקה ביותר, אז האדם יכול לעלות, יכול להשיג, יכול ללכת. וגם אם צריך לעבור איסורים, והוא עושה תשובה מאהבה, והתשובה מאהבה שלו מביאה אותו, שכן הוא עובר ליד האיסורים, גם כהלך בגצל מוות, הוא עובר בתוך האיסורים, לא יראה רק כי אתה עמדי, השם איתך, אם השם איתך מה יש לך בעיה? איזה בעיה יש לאדם שיש לי איתו את הקדוש ברוך הוא? שום בעיה לא יכולה להיות לו. אז אם אתה מאמין ובאמונה חזקה שאתה עם מלך מלכי המלכים, מה הבעיה? אבל מה הבעיה מתחילה שאדם הוא לא עם מלך מלכי המלכים, ויש לו רחוק מהקדוש ברוך הוא, ואם תזבני יום עזבך יומיים, ואדם מתרחק מהקדוש ברוך הוא, ואת אשר אסרת איתרתי, ואת אשר אתרת אסרתי, ואז אדם מתחיל להרגיש רחוק, ומתי שהוא מרגיש ריחוק הוא מתחיל לדאוג, מתחיל לפחד, מתחיל להרגיש לא טוב, הוא רחוק מהמקום הנורמלי שהוא רגיל לחיות בו. ומתי שאדם מתרחק מהמקום המחיה שלו הנורמלי שהוא רגיל לחיות בו, אז אין לו רגיעה בחיים. ושם מתחיל החוסר רגיעה של האדם. שאדם אין לו את הרגיעה שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא. דוד המלך אומר בתהילים, ואהבתך אל תסיר ממנו לעולמי, מה שאתה רוצה הקדוש ברוך הוא תעשה לי, תעניש אותי, תיתן לי, אבל את אהבתך, את ההרגשה בלב שהקדוש ברוך הוא אוהב אותי ואני קרוב לשם, אל תיקח ממני לעולם, אל תיקח את זה ממני, אל תיקח.